שלום חברים, ערב טוב. אני רוצה לעשות את השידור הזה בנושא מאוד חשוב ומאוד מעניין, ואני אנסה להסביר את הדברים. אז ככה, יש לנו אזהרה. אזהרה מאוד חמורה מבעל הסולם בנוגע לאופן אמונה מסוים שנוהג בעם, שהאמונה הזאת איננה מתוקנת. האמונה הזאת איננה מתוקנת והיא מובילה לבעיות גדולות ביותר. בעל הסולם כתב את הדברים מאוד בזהירות, אבל אני רוצה ברשותכם לתרגם לכם את מה שהוא כתב לשפה מדוברת. אוקיי? אז הרעיון הוא כזה. יש חלק מאוד גדול בעם שיודעים שיש מושג כזה שנקרא גאולה, שיודעים שיש מושג כזה שנקרא משיח, ושיודעים שזה חלק מעיקרי היהדות. אבל האמונות שלהם בנושא הזה הם אינן אמונות מתוקנות. זאת אומרת, יש להם תפיסה פשטנית בנוגע לסוגיות הללו, והתפיסה הפשטנית הזאת גורמת לשיבושים ועיוותים איומים ונוראים בעם שלנו. גורמת לשיבושים איומים ונוראים בעם שלנו. והנקודה היא כזאת. אני אנסה להסביר את זה כך. הרבה אנשים יודעים שאנחנו כרגע נמצאים בצורת שלטון שאיננה מושלמת, איננה אוטופית, איננה מתוקנת, היא רחוקה משלמות, וזאת השיטה הדמוקרטית. וגישה רווחת אצל הרבה מאוד מהאנשים שהם כביכול הדתיים בעם, והם חושבים שהם משרתים איזשהו דבר מה של קדושה, והם אומרים, אנחנו רוצים שהשלטון הזה יחלוף. אנחנו רואים במצב הנוכחי מצב זמני, מצב של חילול השם, מצב של כפירה בתורה, וכולי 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 וכולי. ומה הגישה שלהם? הם מתחסדים, עושים את עצמם קנאים גדולים, ואומרים, אנחנו רואים שזה לא מושלם, כן, ולא מקיים את התורה בכל פרטיה ודקדוקיה, ולכן אנחנו מתפללים לחורבנה של הדבר הזה. זה מבחינתנו ערב רב. דרך אגב, אותם אנשים לא מסתכלים במראה בעצמם, ולא שואלים את עצמם, האם הם מקיימים 100% מהתורה והמצוות, ושהתשובה היא כמובן לא, כי אף אחד מאיתנו, במציאות שלנו היום לא מקיים 100% מהמצוות מהסיבה הפשוטה שלנו בית מקדש. ככה שבערך אחוז נכבד מהמצוות אף אחד מאיתנו לא מקיים. אבל הם מבחינתם קנאים גדולים ורוצים בחורבנה של המדינה. וזה בין היתר בגלל שכתות טועות מאוד, גרמו לאותם אנשים לחשוב שברגע שמדינת הערב רב, החילונית, הכופרת, הציונית, כן, הנוצרית, פרוטסטנטית, אני לא יודע איך הם קוראים ואיזה עוד גידופים הם מעמיסים על המקום הזה שאנחנו נמצאים בו, שברגע שהם מאמינים, בשקר, בשקר גמור, שברגע שהמדינה הזאת תחרב, יבוא משיח. האמונה הזאת היא אמונה אפוקליפטית, נוצרית, מסוכנת והרסנית ביותר. היא הרסנית בין היתר גם מצד העובדה שזה פשוט לא נכון, ואנחנו כבר נסביר למה, וגם מצד העובדה השנייה שזה מעכב את הגאולה האמיתית. ושני הדברים האלה שזורים זה בזה. שני הדברים הללו שזורים זה בזה. זאת אומרת, יש פה סכנת נפשות משתי בחינות.
שיש לנו ציבור שרואה במצב הלא מתוקן הנוכחי אויב, רואה בו בעצם דבר שצריך להשמיד אותו, ודבר שני, מונע את התיקון האמיתי. מונע את התיקון האמיתי. ודבר שני, לא רואה את המחלות של עצמו. הוא לא רואה את הקלקולים של עצמו. אז בעצם אפשר להגיד שהסיבוכים שיוצאים לנו כאן הם משולשים. אוקיי? שלושה סיבוכים יוצאים לנו מהטעות האיומה והנוראית הזאת, השיבוש האיום והנוראי הזה בקרב הציבור הדתי. שלושה דברים יוצאים לנו. א', ושוב, צריך להבין, כשמדברים על ציבור דתי, זה לא, אוקיי, מה חושב בן אדם כזה או אחר. זה לא השאלה של, טוב, אז פלוני אלמוני זאת הדעה שלו, וזאת דעתו ומה לעשות. תכפילו את האנשים הללו במיליון איש, בחברה במדינת ישראל, ותראו שכל בן אדם שני שאתם מדברים איתו, שהוא בן אדם שני, שהוא דתי, זה המחשבה שלו. והוא מדבר איתך על מדינת הערב רב, והוא מדבר איתך שהדגל זה סטרה אחר, והוא מדבר איתך שהאמנון זה שיר של נוצרים, ואני לא יודע מה. אז אתם מבינים שזה נס משמיים שאנחנו מתקיימים כאן בכלל. כי אם הדתיים לא רוצים בקיום המדינה הזאת, והשמאלנים לא רוצים בקיום המדינה הזאת, והערבים בטח לא רוצים בקיום המדינה הזאת, אז מי כן רוצים? מה יהיה? איך אנחנו הולכים להתקיים כאן כשהתודעה שלנו כל כך משובשת? אז בואו נבין את הנזק המשולש שנגרמים על ידי האמונה המשובשת הזאת שלהם בגאולה שאיננה גאולה כלל. גאולה של חושב, שמובילה אותם לאבדון, מובילה את כולנו לאבדון. דבר ראשון, הם מצפים לחורבנה של המדינה, כמו אש"ף וחמאס. הם באמת מאמינים שבסופה וקיצה של הדמוקרטיה כאן, מה שיפגוש אותם זה איזשהו שלטון אוטופי שיוביל אותם לימות המשיח. אז א', בתודעה שלהם יש תודעה חמאסית אש"פית שבהלכה למעשה, אם אתם פורטים את הרצונות שלהם למה שהם מייחלים לו, זה לא שונה מחמאס מאש"ף. דבר שני, אז זאת צרה אחת מתוך שלוש שהדבר הזה קורה. דבר שני, שזה גורם לכך שאת הדברים שכן יש לעשות בשביל הגאולה, הם מבטלים. כי כל התודעה שלהם מכוונת הפוך. כל התודעה שהם מכוונת הפוך, הם הרי חושבים שהחורבן זה תיקון, ולכן הם לא עוסקים בתיקון. ודבר שלישי, זה שהם לא רואים את השיבושים של עצמם. ברגע שאתה יושב וחושב, אוי, יש איזשהו משהו מקולקל בעולם, אבל הנה, יש לי שק חבטות. זה הציונים, החילונים, הקויפרים, הערב רב, הפרוטסטנטים, הנוצרים, הפרוטסטנטים, האילומינטי, הבונים החופשיים וכו' וכו', פח הזה של כל הרוע שבעולם. ואת עצמכם, אתם לא צריכים לתקן. אז בא הבעל הסולם ובעצם מזהיר אזהרה חמורה מאוד מפני השיבושים האלה. הוא אומר שהמצב הזה שאנחנו נמצאים בו כאן, אף אחד לא מכחיש, הוא איננו מצב אידילי. זה לא אוטופיה רוחנית משום בחינה. אבל הוא אומר, א', החרדים גם לא נמצאים בשלמות רוחנית. הם לא בשלמות רוחנית. בניגוד למה שהם אוהבים להציג, הם אוהבים להסתכל על החילונים, ובגלל שמצבם כביכול טיפה יותר טוב מהחילונים, כי הם עוד קצת הולכים בבית כנסת וקצת שומרים תורה ומצוות ומחמים פלטה בשבת, אז הם כבר מרגישים שלמים, מושלמים, מתוקנים. ובעל הסולם אומר, לא. חסר גם אצל החרדים דברים מאוד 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 מהותיים בקשר ליהדות, שהם אפילו לא יודעים על קיומם, כי הם עסוקים בלהילחם, להסתכל על החילונים ולהרגיש שהם כבר בדרך לגן עדן. א', דבר שני, בעל הסולם מזהיר שהמצב הזה שאנחנו נמצא בו, בדרך אגב, אם נהיה כנים, לא היה מעולם מצב מאז יציאת מצרים ומאז ימות מתן תורה, שבו היה משהו מושלם. לא היה דבר כזה.
אני לא יודע, יש איזה פנטזיות לחרדים שנוצרים כאן, כאילו, עד קום המדינה הכל היה פרפקט. כולם היו חרדים, צדיקים, לא היה כזה דבר. חילונים, רק מהרגע שהרצל בא לעולם, זהו, התחיל כל הכפירה. זה שקר וכזב. אם אתם תשאלו אותם, אתם יכולים להצביע לתקופה היסטורית אחת בעם ישראל, שכולם היו מלאכי שרת, הם לא יכולים להצביע לכם, גם הם לא מלאכי שרת. יש מעט מאוד צדיקים בעם ישראל, והם צריכים לסמל את הדוגמה. אבל זה מתי מעט בכל דור. וזה שהם מציגים, או אנחנו רוצים מדינה שלמה, שתהיה מדינת לא כופרת, ולא, זה חלומות באספמיה. זה לא התורה בכלל. זה לא התורה. אין דבר כזה, בשום שלב בהיסטוריה של עם ישראל, לא היה מצב כמו שהם מדמיינים. אפילו לא בימות דוד המלך ולא בימות שלמה המלך. לא היה דבר כזה. כי הם לא לומדים תנ"ך. בכל מקרה. זה נכון שהמצב כרגע הוא לא מצב מושלם. הוא לא מצב אוטופי. אבל מה שאנשים האלה לא מבינים זה שיש לנו כאן גוף חולה. חולה מהרבה בחינות. ובטח ובטח מהבחינות הרוחניות. והגוף הזה איננו האויב. לא רק שהוא איננו האויב, הוא הגוף שלנו. ומי שרואה גוף חולה ורוצה למגר אותו במקום לרפא אותו, הוא מלאך המוות. זאת אומרת, הגישה הזאת של ה... כתות חרדיות, אנטי ציוניות כאלה ואחרות, כמו סאטמר, כמו חבד וכולי, לבטל את המדינה ואז הכל יהיה טוב. זה בעצם הלכה למעשה תורתו של מלאך המוות. והרעיון הזה שלהם, שאפשר לקחת גוף חולה, להרוג אותו ולקחת אותו לגן עדן, זה רעיון מטורף. זה רעיון לא מתוקן בעליל. הרעיון הזה שלהם, שכשביבי ירד מהשלטון, שזה רעיון שדרך אגב, הוא לא רעיון חדש, הוא רעיון בסופו של דבר, זה אותה גברת בשינוי אדרת עוד הרבה לפני שהיה ביבי. זה רעיון שרק כפסע, והנה, תקבלו משיח מגן עדן בחינם, מתנת חינם, בלי שתצטרכו לעבוד בתיקון. זה הבטחת שווא. זה הבטחה שאחרי השלטון הדמוקרטי הזה, בלי שעם ישראל ייקח את עצמו בידיים ויעשה פעולות של תיקון, יכול לבוא משיח. ובעל הסולם מזהיר מאוד, כי אנשים חושבים, טוב, במקרה הכי גרוע זה לא נכון. במקרה הכי גרוע, בסדר, אז מיליון איש האמינו במשיח שלא בא. בעל הסולם אומר, לא, זה לא סתם טעות קטנה. הטעות הזאת יכולה להביא לחורבננו. כי אם יש לך דבר שדורש תיקון דחוף ודורש רפואה דחופה, ואתה מאמין ש... עוד רגע במשיח, אתה מוביל את עצמך לעבדו. הוא אומר את זה בכתבים שלו, הוא אומר שאותם אנשים שמאמינים שאחרי השלטון הדמוקרטי כאן תבוא מלכות משיח, בלי להבין שאם העם הזה ייקשל ולעשות דברים קריטיים שדורשים את התיקון ולהיות ראויים למלכות מתוקנת, הוא אומר תבוא במקום השלטון הדמוקרטי, לא רק שלא יבוא מלכות משיח, כמו שמספרים לכם, אלא יבוא דבר גרוע בהרבה ממה שהיה אי פעם. והוא מזהיר את האזהרה הזאת, והנה אנחנו רואים. פיזרו פה הבטחות, אחרי נתניהו יבוא משיח, אחרי נתניהו נתניהו ימסור את המפתחות למשיח. הכל אבל וכזב, זה לא רק אבל וכזב. זה הבטחות שווא ונבואות שקר, שמבטיחות לאנשים דברים מתוקים, ובעצם מסתירות את המצב האמיתי, והמצב האמיתי שמה שקורה כרגע, ואנחנו רואים את זה למול עינינו, שבמקום הפנטזיות של משיח, מי שמקבל את המפתחות זה מנסור עבאס. זה הערב רב האמיתי, באמת הערב רב, לא כמו שהם התפללו שנים, והנה התפילות הרעות שלהם מתקיימות, כמו שהם רצו. לא רצו מדינה יהודית, לא אמרו שמדינה זה נגד, הנה, ומה אתם חושבים שאתם תקבלו? אתם חושבים שתקבלו פה גן עדן עלי אדמות, כשאת המדינה הזאת ינהלו לפיד ותמר זנדברג ומנסור עבאס? זה מה שאתם מצפים שיקרה? בעל הסולם הזהיר על זה כבר לפני 70 שנה. הוא אמר לנו, יש לנו, הוא אמר, הוא כתב,
יש לנו זמן מוגבל. המדינה הזאת, המצב הנוכחי, הוא באמת מצב זמני. אבל אם אנחנו לא ניקח את עצמנו בידיים ונתקן מבפנים, הוא אומר, רב אמר יהיה. הוא אומר, המשטר הזה הדמוקרטי יתחלף בדבר שהוא יהיה משטר נאצי. ואז באמת אנשים יבינו מה זה ערב רב ומה זה, מה זה סתרה אחר. אנשים לא מתחילים בכלל להבין במה מדובר. ובמקום להקשיב לרבנים של שקר, אנשים היו אומרים להקשיב לרבנים של אמת. והזמן שאנחנו לא ניצלנו אותו בכלל היטב. יש עוד בשעון חול הזה לפני חורבן, יש עוד ממש מעט גרגרים. ואנשים חייבים להתחיל להשיג את המסקנות, שבזה שבזבזנו כאן זמן ולא הקשבנו לעזרות של הרב אלקלאי, שאמר דברים מאוד ברורים בנושא הזה, ולא הקשבנו לעזרות של הרב טייכטל השם יקום דמו, ולא הקשבנו לעזרות של בעל הסולם, והקשבנו לדמיונות שקר של כל מיני הבטחות של משיח נר, וכל מיני דברים שזה נגד ההלכה. זה נגד ההלכה, זה כתות שבאו לעכב את הגאולה האמיתית, שמבטיחות גאולה במקום שיש חורבן. למה? כי זה הכי נוח. בטח, אני יהודי, צדיק, כשר, טהור, מושלם, לא כמו החילונים, אותי משיח יבוא ויגאל. אנחנו כבר היינו בסרט הזה, היינו בסרט הזה בפולין לפני 80 שנה, כשבאו מלאך של יצר טוב בדמות בעל הסולם, ובדמות הרב טייכטל השם יקום דמו, ובדמות עוד צדיקים, ואמרו לאנשים, תקחו את הרגליים שלכם מפה, מפולין, ומקרקוב ומוורשה ומברלין ומכל המקומות הארורים האלה, הולכים לשרוף את הכל, כמו שאמרו המלאכים ללוט. כמו שאמרו המלאכים ללוט. אבל אנשים לא רוצים לראות את עצמם כלוט, הם רוצים לראות את עצמם כאברהם. ומצד שני, מי ידח? באו עוד מורים ואמרו לאנשים, לא, אל תקשיבו לרבנים האלה, זה ציוני, מה הם יודעים? עוד מעט משיח יבוא ויקח אתכם על כנפי נשרים. לארץ ישראל אחרי שהציונים ייכשלו. ומה קרה בסוף? איזה משיח שבא לקחת אותם, איזה קוד, מי בא לקחת אותם על כנפי נשרים? מלאך המוות. במקום לעוף על כנפי נשרים, עפו כאבק, אבק, 6 מיליון יהודים, שהלכו שבי ונהי אחרי הבטחות השווא האלה. אבל אנחנו כאן במדינת ישראל לא יכולים להרשות לעצמנו לחזור לטעות הזאת שוב פעם. לא יכולים. יש לנו כמיליון יהודים חרדים במדינה הזאת שהם הכוח הפוליטי החזק ביותר במדינה. הם יכולים להעמיד את המדינה הזאת לרגליים, אבל הם שבועים, הם תינוקות שנשבו. השבי התודעתי שהם נמצאים בו תחת התעמולה של תפיסת החב"ד לגבי הגאולה, היא שבי תודעתי של תינוקות שנשבו, וצריך להוציא אותם מהשבי הזה, מהחושך אל האור, ולהסביר שיש תיקונים שאמורים לעשות כאן, תיקונים שאמורים לעשות בציבור החרדי. אני בספק אם יש אפילו אדם חרדי אחד היום שלא מבין שיש דברים שדורשים תיקון שם. יש דברים שדורשים תוספת. הם חייבים לקבל את פנימיות התורה האמיתית, ולא מה שחב"ד אומרים. אנחנו הראינו כאן בשידורים, חב"ד מנכסים לעצמם את פנימיות התורה, והראינו שהפנימיות שלהם משובשת. השימוש שלהם בקבלה הוא משובש. יש דברים שהם לא הבינו בצורה מהותית ביותר בקבלה. וכמו שהם לא מבינים דברים בעולמות העליונים, גם בעולם הזה אנחנו רואים שהם לא מבינים. ולכן העם צריך, הציבור החרדי צריך לצאת מהשבי הזה ולהכיר באור מתוך החושך. תורת הרב אלקלאי, תורת הרב טייכטל השם יקום דמו, תורת הרב קלישר, הרב הירשנזון, בעל הסולם, רבותינו, תורת ארץ ישראל האמיתית, וזאת הגאולה האמיתית, וזה גאולה שלקחת תוריה ומעדה רוחניים, ובאמת להתחיל לבנות פה דברים. וברגע שזה יקרה, ניסים ונפלאות יהיו. לא מיד משיח, אבל אתם תראו באמת ניסים ונפלאות. רק צריך לעשות את זה. צריך שעם ישראל יתעורר, לאט לאט יתקבצו אנשים, כמו שהיה פעם הקיבוצים הגשמיים, והיה פעם החומה ומגדל גשמי, והיה הבילויים הגשמיים. אני צריך עכשיו במדינה הזאת לכבוש אותה מהבחינה הרוחנית, את הכנעני ואת הגרגשי ואת היבוסי והחיבי ואני לא יודע מה פה בארץ, שזה כיבוש רוחני צריך לעשות פה, וזה מאז ומעולם דרך אגב היה כיבוש רוחני. וכן, צריך לעשות פה
את הכיבוש הרוחני הזה ולהתחיל לתקן ולבנות מהבחינה הרוחנית. וברגע שיתרכזו יהודים סביב הרעיון הזה, יהיו ניסים ונפלאות. אבל הזמן, עוד אין הרבה זמן. עוד אין הרבה זמן. כי את, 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 את הדברים שהיה צריך לעשות במשך 70 שנה, עכשיו צריך לעשות את פרק זמן הרבה יותר קצר. מצד שני, יש לנו אפשרות שלא היו בדורות הללו. שתדעו, בעל הסולם היה צריך לשבת ואת העיתונים האלה שהוא הדפיס לסדר מילה מילה, מילה מילה, ב, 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 ברובריקות של האות אות, של הבית דפוס, בשביל להוציא עיתון של כמה עמודים. היום את הדברים הללו אנחנו יכולים להפיץ כאן בפייסבוק וברשתות החברתיות, זה דברים שלא היו מעולם. אני מבטיח לכם, אם בזמן בעל הסולם היה את הרשתות החברתיות, הגאולה הייתה מגיעה כבר 100 פעם, וגם אם בזמן הרב נחמן מברסלב. יש לנו אפשרויות שעומדות לרשותנו להשמיע דברים שלא היה אפשר להשמיע אותם בצורה ישירה ומדוברת ומתורגמת לשפה מדוברת אי פעם. מצד אחד האתגר הוא מאוד גדול, מצד שני האפשרויות שעומדות לרשותנו מאוד גדולות, אבל העם צריך להתעורר. מה האופציות שלכם? מה האופציות? בנט הגנב שגנב קולות מאנשים דתיים והעביר אותם, העביר אותם לשלטון הערב רב של השמאל, פה אני לא משתמש הרבה במילה ערב רב, זאת ההגדרה של ערב רב למאדרי. לפיד, זה האפשרויות שלכם. זנדברג, מנסור אבאס, אלה האפשרויות שלכם במדינה יהודית? כל בן אדם נורמלי מבין כבר שמשהו כאן לא עובד, מהבחינה היהודית, מהבחינה של איך שהציבור היהודי מאורגן כאן ופועל. איך אפשר להפסיד את, ה, את, את השליטה במדינה בצורה כזאת, לגורמים הללו? כל כך הרבה טעויות נעשות, וזה קשר ישיר לזה שאנשים כאן מבפנים, הציבור היהודי מבפנים מסומם כנגד עצמו. מסומם. אנשים בוכים, לא נותנים לזה פרובוקציה להרים דגל ישראל. כשהציעו לחבדניקים להדליק משואה, משואה לחבדניקים, לא למנסור אבס, לחבדניקים, הציעו להם להדליק משואה. והם סירבו, הם אמרו, זה נגד העקרונות שלנו להכיר במדינת ישראל. אז אתם מתלוננים על חמאס ואשר. יש משהו משומש בציבור היהודי עצמו, ואת הסם המוות הזה צריך למגר. צריך לרפא את האנשים ולהוציא אותם מהשבי התודעתי שהם נמצאים בו ולהתחיל לשנות דיסקט. וברגע שמיליון איש יהודים ישנו את הדיסקט, זה יפיל אימה ופחד על כל על כל השונים שלנו. אימה ופחד זה יפיל להם. כי הם בונים על זה שאנחנו כעם יהודי רדום כאן במדינת ישראל, לא מבין את הדברים האלה. והדבר הראשון שמסמם ומרדים אותנו זה אמונות שווא האלה במשיח מקולקל, בגאולה לפי סדרים מקולקלים. ובעל הסולם מזהיר שהדבר הזה יוביל לחורבן אם לא נתקן את זה. זה בראש ובראשונה הדבר שצריך לתקן, להתנער מהאמונות האלה ולהחליף אותם בסדרים המתוקנים כפי שהורו לנו רבותינו של תורת ארץ ישראל. סבבים, יישר כוח, שיהיה ערב טוב לכולם.